עמיחי, מהמרכז הישראלי לכלבי נחייה בבית עובד. אני מדריך משפחות אומנה שמלווה את המשפחות בשנה הראשונה לגידול הגור. נמצאת איתנו כאן ריו, כלבת נחייה בת 10 שבועות באימון. ורציתי לדבר איתכם בדקה הבאה על השארת הגור שלכם לבד בבית כשאתם יוצאים לעבודה. הדבר הראשון שחשוב להבין זה שהגור יכול להישאר בבית כבר מההתחלה, ואולי אפילו כדאי שישאר מההתחלה כדי שיתרגל להיות לבד. אם השארנו את הגור בבית, אז קצת כמו ילד שאנחנו משאירים בבית ודואגים שיהיה לו מה לעשות, גם לגור מאוד מאוד חשוב שנדאג לתעסוקה. זה יכול להיות צעצוע, זה יכול להיות מצן נוח שהוא ישן עליו, איזה קונג עם אוכל בפנים. חשוב לזכור שמשך הזמן שאנחנו נשאיר את הגור לבד בבית צריך להיות הדרגתי, מזמן קצר לזמן ארוך. דבר נוסף שאנחנו צריכים להקפיד עליו, זה שכשאנחנו לא נמצאים בבית, הגור צריך להיות בהשגחה. ולכן, טיפ שאנחנו ממליצים עליו הוא שימוש בגדר גורים, או שימוש בתא הטסה, או כל דבר שיכול לתחום את הגור מלעשות נזק לבית או לעשות נזק לעצמו. וכמובן שאם השארתם את הגור לבד בבית ואתם מזהים לחץ והגור בוכה הרבה, חשוב מאוד להתייעץ עם איש מקצוע. אני מקווה מאוד שעזרנו ושיהיה המון המון בהצלחה בגידול הגור.